תעשה סלטה, ניצן. ניצן, תעשה משם אחת ישרה. תעשה אחת ישרה. אחת ישרה, תעשה ישרה. כל הכבוד, ניצני. עכשיו מיכל. נו, תראי לנו איך את עושה, מיכל. קחי שיעורים אצל ניצן. ניצן, תעשה לנו אחד. נו, תראה לה איך עושים. תראה לה איך עושים. כל הכבוד, ניצני. כל הכבוד. דומה. תראה לה איך עושים. ניצן, תעשה אחת כמו שצריך. קום, תעשה כמו שצריך. נו, בעמידה. הנה, תסתכלי, תראי. תראה לנו, נו, ניצן. כל הכבוד לניצני. עשית בסדר, מיכל. עשית בסדר. ככה, הנה, הראה לך איך עושים. הנה, קיבלת עכשיו שיעור. עכשיו תראה לנו איך עושים, לא רק לדבר. תראה לנו. קופצים ככה. הבנת? הנה, אחד. בואו נספור לה, ניצן. אחד. קדימה.